היי חבר'ה, שלום. אתמול בלילה שלחתי לכם במייל סקירה לפרנקים. אני ציינתי שמיום רביעי שעבר אני לא בטרדים, לא היה לי סטאפים ברורים לכניסה, וציינתי לכם את הפרנקים, העליתי גם סקירה בנושא הזה, וכאן באמת פעלתי כמו צייד. ציינתי שאיתותים סטוקסטיים מגיעים בדרך כלל בשעות הבוקר המוקדמות. והיום בבוקר, מי שהיה איתי גם בצ'אט, אני הצעתי להיכנס, או בכניסה או בהוראה מיידית, אבל היה פה איתות סטוקסטי ללונג. ללא ספק. הטרייד טס למעלה. היה לנו את זה גם בקנדי פרנק, ציינתי את הקנדי פרנק ואת האוזי פרנק, שהם הכי קרובים לאיתות, הם הכי קרובים לאיתות, וגם הבחור שלנו, השני, הקנדי פרנק, טס למעלה. אוקיי? כמו שאתם רואים. מבחינתי, גם הדולר פרנק נתן איתות בגרף יומי. בגרף יומי, נתן איתות. הוא לא טס למעלה, אבל הוא עולה. סבלנות. וכאן כן החלטתי לקחת סיכון גם על הבריטי פרנק. הפעם אני מודה, הפעלתי את כל התותחים, חיכיתי לבריטי פרנק הזה המון המון זמן, אוקיי? והסתמכתי פה על הקורלציות. מדוע? הפרנקיין. שימו לב לפרנקיין שהוא יורד, והוא עומד ממש כל רגע עוד ירידה קטנה לאותת לנו בגרף יומי לשורט. הפרנקיין זה כמו דולר פרנק, זה לא משנה, רק הפוך. הפרנקיין זה כמו בריטי פרנק, רק הפוך. לכן יש פה פוטנציאל המשך ירידה בפרנק אם נקבל פה תאיתות. עכשיו, ניהול הטרייד. אגב, לגבי הניו זילנדי, 72, הוא לא חיבט ה-72. אמרתי, באמת נראה חזק מאוד כלפי מעלה, אבל תודה לאלה שציינו את הרמה וציינו אותה בפניי, אבל כבר נכנסתי לטריידים, היה פה שיקול, 9 פיפס, ממש, היה פה 9, 10 פיפס סטופלוס, באמת באמת לא נורא, יחסית למה שהפרנקים נותנים לנו. עדיין יכול לעבוד, אגב, כי יש היגיון שהם ירדו, אם הפרנקים יעלו, רק סבלנות. כרגע יש המון עצמם מטבעות הסחורות. או בכלל, לא חשוב, אנחנו כרגע ממוקדמים בפרנק. עכשיו אני רוצה להזכיר לכם כמה דברים. הנה אוזי פרנק. הוא טס למעלה. מה אני אעשה איתו? שימו לב שבארבע שעות הוא חצה את ה-50. אני רוצה להישאר בטרייד. בשעתיים הוא נבלם בבנדה, היה לי מימוש. הוא נבלם, ירד, היה מימוש. פריצה של בנדה, אני שוקל הגדלה. אני עובר לשמונה שעות. אני ממתין לראות האם גם בשמונה שעות הוא מתחיל לחצות, להישאר בטרייד, לא למהר לצאת מהטרייד. אני אעבור ליומי, ואני אמתין לראות שזה קורה גם פה. חבר'ה, החוכמה זה להישאר בטריידים. אותו דבר קנדי פרנק, אלה שתי הצמדים שבחרתי למסחר. אני מודה אבל שהפעלתי פה את כל התותחים היום על הפרנקים, אחרי שלא הייתי שבוע, מיום רביעי שעבר. לא הייתי בטרייד. קנדי פרנק מגיע לממוצע נע, אני אבחן מה הוא עושה בממוצע נע הזה, הוא נגע בו בצורה מדויקת, בצורה מטרידה, עבר בארבע שעות לטריטוריה לונגית, אני רוצה לתת לו צ'אנס, בשמונה שעות מתחיל לחצות כלפי מעלה, אני רוצה לתת לו צ'אנס. לכן בחרתי היום בכל זאת להסתכן, בלי הגדלות על הבריטי פרנק, שוב, שלא יאמר שלא ציינתי, שלחתי לכם את זה בצורה מסודרת אתמול, וגם מי שילך לפורקס פרוז, ממתינים לפרנקים. מעקב אחרי צמדי הפרנק, כאשר ציינתי שהקנדי פרנק, אוזי פרנק, הכי קרובים לאיתותים. אחרי שלא הייתי בטרייד עם כמה ימים, לקחתי סיכונים ונכנסתי פה בכל האגפים, חלק עם הגדלות, חלק בלי הגדלות, התחלתי במינופים קטנים, מכיוון שזה מוד עבודה 4. מוד עבודה 4 אומר לכם להיכנס במינוף קטן, ולהתחיל לעשות הגדלות. עכשיו אני בוחן את הטווחים, לראות האם הם יתחילו לחצות לטווחי לונג, שזה עוד לא קורה מן הסתם בסטרלינג פרנק, אני ממתין לראות אם זה יקרה, ובדולר פרנק גם זה עדיין לא קורה. אבל בקנדי פרנק אנחנו המון בפנים, עמוק בפנים. קנדי פרנק והאוזי פרנק, אגב, מהבוקר כבר עלו הרבה הרבה כסף, 130-140 פיפס כל אחד, החוכמה זה להישאר בטרייד מורווח. זה החוכמה, להישאר בטרייד מורווח. ויש לכם את הכלי ניהול. בכל זאת מדובר פה באיתות יומי, המומנטום היומי עוד לא התחלף. אם הוא מתחלף וגם השבועי יתחיל להתחלף, אנחנו סבועים פה אולי למהלך מכובד כלפי מעלה, אז אני נותן צ'אנס, אבל אני מקפיד מאוד לממש טריידים. מאוד מאוד מקפיד לממש טריידים. בדרך כלל זה אמור להוביל לירידה ביורו דולר. צריך רק להמתין לסבלנות, אם הפרנק ין ירד, זה אמור להוביל לירידה גם ביורו דולר בסופו של דבר, רק סבלנות. אנחנו די קרובים לאיתות, אולי נקבל אותו היום אחר הצהריים, נראה. ציינתי גם את הקנדי פרנק, למה אני בונה עליו?
כי אמרתי שיש הודעות על הקנדי אחר הצהריים, ואני בונה על זה שהם יתמכו בי דווקא. יתמכו בי, אוקיי? ובינתיים זה באמת מה שקורה. הקנדי מן הסתם מתחזק, מחירי הסחורות עולים, מחירי הסחורות עולים, לכן אנחנו רואים גם את האוזי וגם את הקיבי עולים, ולכן לא כל כך הסתדר לי ה-72 על הניו זילנדי דולר, אבל עוד הפעם, באמת היה כאן סטופ מאוד מאוד קצר, הוא שומר על רמת פיבונאצ'י עכשיו, אמנם לא 72, אבל פה כבר החוקים משתנים, צריך להמתין לבלימה מסודרת, לראות איפה הוא ייבלם, ונעשה החלטה עליו מחר, אבל אני לא מוסיף טרדים לפרנקים. אני מודה שהפעם חרקתי ממנהגי, ופעלתי בכל צמדי הפרנק, למעט היורו פרנק. למעט היורו פרנק, שגם הוא כמובן יסחב למעלה באופן טבעי, אבל משום מה לא יודע, אני לא כל כך אוהב את הצמד הזה, אני גם לא אוהב כל כך את האוזי פרנק, אני מודה, אבל כרגע הוא מתגמל אותי על המתנה בהרבה הרבה סבלנות. אי אפשר היה להתעלם מהאיתות הסטוקסטי שהיה פה, היום בבוקר מוקדם, כאן, ואי אפשר היה להתעלם מהאיתות שהיה בקנדי פרנק היום בבוקר, כאן. וכשאתם נקראים לדגל, צריך להתחיל לפעול בצורה נכונה ולהמתין בסבלנות. גם דולר פרנק מתחיל, נותן לנו פה איתות לונג, למרות שעדיין אין חילוב במומנטום. יש פה אבל בלימה חזקה, אנחנו מדברים עליה כמה ימים. היום ניתן האיתות, צריך להסתכן, צריך להיכנס, מינוף קטן, לנהל את הטרייד, כמו שלמדנו. מי שרוצה אולי לעשות עוד הגדלה, אבל לעקוב אחרי RSI 21, אוקיי? לעקוב אחרי, בסך הכל מדובר פה, כל טרייד נתן כמות אדירה של פיפסים. הצעתי להמתין עם ההגדלות ל-12, 12 ורבע, מי שתכנן הגדלות לקראת האירועים על האוזי, ובאמת מהשעה הזאת מ-12, 12 ורבע התחלנו לראות אותם טסים חזק מאוד כלפי מעלה. בוא נראה מה היה אחרי צהריים. להקפיד לממש, מי שנכנס לטריידים, אני מאוד מקווה שנכנסתם, כי שלחתי לכם אתמול בערב מאוחר סקירה על הפרנקים, השקעתי גם אני עוד קצת מהזמן שלי, ולהקפיד לממש בנקודות בעייתיות, לתקן ולהמשיך את ההגדלות, לא הרבה הגדלות. אז זה אופן הניהול. גם אם הוא ירד, לתת לו צ'אנס, כי היומי, יש סיכוי שנתחיל לראות היומי מתהפך עם איתותים ברורים, לעקוב מה יעשה השבועי בימים הקרובים, לראות אם יש פה פוטנציאל להיפוך, אולי נוכל לקחת פה מהלך מאוד מאוד בריא כלפי מעלה, שבסופו של דבר, בסופו של דבר אמור להצעיד גם את היורו למטה, אבל רק כאשר היורו ייבלם ורק כאשר הוא יאותת. קורלציות הם על ציר הזמן, הם לא על ציר המחיר. אז זהו חבר'ה, זה לגבי צמדי הפרנק, אופן ניהול הטרייד, סך הכל עובדים יפה, אני מתכוון להמשיך ולתת להם הזדמנות לצמדים האלה, להקפיד לממש רווחים ולראות כמה אני יכול לסחוב את הטריידים האלה ביום יומיים הקרובים, אני מקווה בשאיפה לשבוע הבא, היה ולא אז לא קרה שום דבר. זה כל מה שלמדנו, כל מה שלמדנו קרה, בלימה, איתות ועכשיו ליווי. לא היו פה רמות פיבונאצ'י, קראנו לזה מוד עבודה 4, רמת סיכון גבוהה, מינוף קטן, הגדלות זהירות, לא מעבר לגרף שעתי, אלא אם כן הבנדות קרובות אחד לשני. אנחנו עוקבים אחרי RSI 21, שיעזור לנו להישאר בטרייד במידה והמהלך ממשיך. לממש אבל להישאר, לממש אבל להישאר, עד שנגיע לנקודת המיצוי. ולכו תדעו מתי נגיע לנקודת המיצוי, קשה מאוד לדעת. לתת לו צ'אנס, להמשיך את המסע שלו כלפי מעלה, לדולר פרנק, ליורו פרנק, מי שנמצא ביורו פרנק, אני לא, אבל באוזי פרנק, קנדי פרנק. אלה הטרדים שאני בחרתי, אני מתכוון כרגע לתת להם הזדמנות, ולראות כמה אני יכול למשוך אותם. אני מקפיד לממש, מקפיד להגדיל, ולבקר את המהלכים. זהו, תודה רבה, שיהיה לכם בהצלחה חבר'ה. ביי ביי. אני מאוד מקווה שכן הייתם בטריידים האלה. להתראות, ביי.